כיום אנחנו יכולים לדבר על נושא של המובייל, יש מעבר יום משמעותי בתחום המובייל, הרבה ארגונים היום רוצים בעצם להנגיש את המובייל, את המערכות הפנימיות לעובדים, לספקים, ללקוחות. היום באמצעות פעולות פשוטות ניתן להעביר היום את כל המידע ממערכות הארגוניות, מהבק אופיס, לפרונטד, ללקוחות ולספקים. מג'יק היום מציע את זה בצורה מאוד פשוטה באמצעות כלי הפיתוח והאינטגרציה שלה. בעצם אינטגרציה של מערכות המידע, חשיפה למערכת המג'יק XPA, פלטפורמת היישומים של מג'יק. אנחנו בעצם מציעים פלטפורמה שנותנת בקוד אחד פתרון גם למערכות הפעלה של אפל וגם של אנדרואיד. 2005 הייתה שנה מצוינת למג'יק, ב-2016 אנחנו צופים גידול ניכר בפעילות המובייל בעיקר, ארגונים נכנסים לתחום ורוצים את הפלטפורמה שלנו יותר ויותר. מה שאנחנו רואים בשנתיים האחרונות, אנחנו נכנסים למה שהגדרנו דור שלישי של כניסת המובייל לעולם האנטרפרייז, לעולם הארגוני. התהליך בעצם גורם להבנה בתוך העולם הארגוני שפתרונות מובייל צריכים לצאת בצורה מאוד מאוד מהירה. מרגע שיש דרישה בצד העסקי במה שאנחנו קוראים ב-Line of Business, אנחנו כאנשי ה-IT ומי שנמצא בעולם של ה-IT צריך לספק את המענה הטכנולוגי והמענה המהיר ביותר על מנת לרוץ עם זה לשטח. בדרך כלל האפליקציות שאנחנו רואים שנעשים זה אפליקציות קטנות, אפליקציות ייעודיות, אפליקציות נקודתיות, כאלה שאפילו אנחנו קוראים להם disposable application. הקונספט הזה, המחשבה הזאת, הצורה הזאת של התנהלות הדברים, מחייבת את עולם ה-IT הארגוני לקבל איזשהו שינוי בצורת החשיבה. ההחלטות הן כבר הרבה פחות החלטות אסטרטגיות לטווח של הרבה מאוד שנים. זה החלטות קצרות טווח, החלטות מהירות, שמחייבות ומחייבות על מנת לאפשר תגובה מאוד מאוד מהירה לצרכי השוק. יש לנו יותר ויותר דרישה לפתרונות המובייל, יותר ויותר דרישה לפתרונות מובייל שמחוברות למערכות הלגאסי, המערכות הליבה הארגוניות, כלומר לחשוף שירותים עסקיים שקיימים לנו כבר היום בארגון, אבל לחשוף אותם לעולם המובייל.